אני רוצה להראות לכם על קריסטלים. יש לי כמות אדירה כאן של קריסטלים גם בצד הזה וגם בצד הזה, ובכלל כל החדר הזה מלא קריסטלים. ואני רוצה לדבר על כמה קריסטלים מאוד מאוד שימושיים אצלי בקליניקה במהלך הטיפולים. יש לי כאן את השונגית, סוג של פחם. אנחנו עובדים איתו, הוא גם בצורת פירמידה, אז מאוד מתאים לשים אותו על אזור העין השלישית. אני שם הרבה פעמים וגם על צ'קרת הבסיס. אני עובדת איתו המון על שחזור גלגולים, להביא את אותו מטופל לזיכרונות שלו ולרפא אותם. כדי להגיע לטיפול בשחזור גלגולים צריך להבין שהטיפול נוגע באותם זיכרונות שמייצרים התנהגויות בעייתיות או צורות חיים לא נכונות לאותו אדם, מחשבות, כל מיני תהליכים בעייתיים. אנחנו מרפאים אותם בעזרת השימוש גם באבני קריסטלים וגם בשימוש בהילינג שאני מעבירה ושימוש בתקשור. אז עוד קריסטלים שאני משתמשת בהם לשחזור גלגולים, יש לי את הענבר שזה שרף של עץ, גם אני מניחה אותו על צ'קרת הבסיס, מאוד מאוד חזק, יש לו השפעה עצומה גם אחר כך וגם במהלך הטיפול. הרבה פעמים בוכים, ממש יש בכי מאוד חזק שמוביל לשחרור גם של הכאב, גם של הרגשות שהרבה פעמים חווים בתוך התת מודע ולא בהם לידי ביטוי. זה פשוט גורם לעבודה פנימית מאוד מאוד עוצמתית. בואו נראה. יש לי את הקינאית, קריסטל מדהימה, אני מאוהבת בה. אני שמה אותה בדרך כלל צ'קרת הגרון. היא עוזרת לביטוי, לשחרור רגשות במהלך שחזור הגלגולים. מה עוד? יש עוד הרבה, אבל בואו ניקח את הסיילנייט. קריסטל שאני משתמשת בה הרבה מאוד פעמים כי מעוררת זיכרונות ממקום רגוע וטוב, היא מנקה לי את העילה והיא מדהימה, היא מדהימה. יש לי גם את הטקטייט, קריסטל מיוחדת מאוד שאני משלבת אותה גם במהלך הטיפול. היא מביאה לי זיכרונות מתוך גלגולים מאוד מאוד רחוקים הרבה מאוד פעמים. זה ממש חיבור נשמתי מאוד גבוה של אותו מטופל ושלי למטופל, וזה חוויה אדירה, אדירה.